שלום חברים, צביקה כאן, וכמו שאתם רואים יש לנו עוד סקירה מעניינת, אז אתם מוזמנים כמובן לתת אגרוף לכפתור הלייק חברים, כי אנחנו מתחילים עכשיו. מה שאתם רואים זה הוורני, או יותר נכון וורני אקס. זה למעשה הדגם הכי משוכלל שחברת וורני, חברת טלפונים סינית, מוציאה. ואני חייב להגיד לכם, הטלפון הזה הולך להיות חלק מאוד מאוד מרכזי ממה שאני עושה, מהחיים הדיגיטליים שלי, כי הוא הופך להיות הטלפון הראשי שלי לעבודה. הוא אחד הטלפונים עם הסוללה הכי חזקה בעולם, ואני אשכרה הצלחתי להפעיל את הטלפון הזה למשך 5 ימים בלי להטעין אותו. במהלך 5 הימים האלו ראיתי 3 פרקים של סדרות, ראיתי נטפליקס, ראיתי יוטיוב בלי הפסקה, התעסקתי עם אימיילים ועניתי לאינספור שיחות טלפון, הפעלתי GPS, מה שאתם רוצים, זה מה שהטלפון החזיק. עכשיו אני כבר באיטרציה השנייה שלו, אני כבר 2 שבועות של שימוש בלתי פוסק בטלפון והטענתי אותו רק פעם אחת. אז בואו רגע נפתח את הקופסה הזו של הטלפון המטורף ונראה בדיוק מה יש לנו פה בוורני אקס. אוקיי, אז יש לנו פה את הכל על השולחן, וכמו שאתם יכולים לראות, זה הוורני אקס, ואני קיבלתי אותו עם כיסוי טלפון במתנה. עכשיו, אם תסתכלו בתיאור של הסרטון, אני שם לכם גם לינק לפרטים על הטלפון הזה, אבל מה שבאמת מעניין פה זה שהמחיר שלו פשוט מגוחך, ובגלל זה גם הוא הופך להיות הטלפון שלי, בין היתר בגלל הסוללה, אבל גם בגלל המחיר, ההשקעה פה היא מאוד מינימלית. מה שקיבלתי פה זה את הטלפון עצמו, כמו שאתם יכולים לראות, ומאחורה שלו אנחנו נראה פה בעצם 2 מצלמות, אנחנו נראה מקדימה 2 מצלמות, אנחנו נראה גם חיישן טביעות אצבע שעובד מצוין, ואני השתמשתי בו במהלך השבועיים האחרונים. כל הכפתורים של הווליום למעלה ווליום למטה נמצאים פה בצד יחד עם כפתור ה-on-off. אגב, שזה מאוד שונה מהטלפון השני שלי, מה-One Plus, ואני התחלתי לאהוב את זה יותר, כי ברגע שיש לי גם את הכפתור הפעלה ואת הכיבוי וגם את הווליום באותו מקום, אני לא צריך להעביר את האצבע מאזור לאזור, וזה ממש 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 טוב, ואני מקווה ש-One Plus יעשו את זה מתישהו, ולא יפעירו אותם לשני הצדדים, לצדדים שונים. הספיקר שלנו נמצא פה למטה, מחבר כמובן USB-C, אין שקע אוזניות, אבל אתם כן מקבלים מתאם לשקע אוזניות שיצא לכם מתוך ה-USB-C עצמו. זה בכל מה שקשור למחברים, יש לנו גם פלש קדמי וגם פלש אחורי, זה עוד משהו שאין לי בוואן פלוס. מעבר לזה חיישנים כמובן שיראו לכם את שיקבעו את מצב הבהירות של המסך. בואו נדבר נתונים כי זה משהו שהוא ממש חשוב בטלפון הזה. סוללה, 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 סוללה. 6200 מיליאמפר, פסיכי על כל הראש. 2 אמפר צ'ארג'ינג זה מה שכתוב פה, זה חלש יותר כמו שאמרתי, אני חושב שבהתנה לא יהיה לכם פה בשורה, אבל כן במשך הפעילות של הטלפון הזה. המעבד שלנו פה זה היליו P23, אוקטה קור 64 ביט, טייפ C דיברנו עליו, אנדרואיד 7.1, 6 אינץ' מסך עם רזולוציה של 18:9, הרזולוציה של הטלפון היא 2160x1080, אוקיי? שזה טיפה יותר מפול HD, וזה גם משהו שהוא ממש ממש חשוב להגיד. בעבר לזה יש לנו 128 ג'יגאבייט של מקום בטלפון הזה, ותסתכלו יחסית למחיר, אין דברים כאלו בשוק, גם סוללה וגם אחסון ברמה הזאת, זה פשוט מטורף. 6 ג'יגה רם כמו שאתם רואים פה, 4G כמובן, 2 מצלמות 16 מגפיקסל קדמית, סליחה, אחורית, ו-5 מגפיקסל קדמית דואליות, וזיהוי פנים, לא ניסיתי, אני לא אוהב את הדברים האלו, כי מאוד חשוב לי הבטחה של הטלפון, GPS וגלונאס, שזה כמובן ה-GPS הרוסי. כל הדבר הזה מגיע לנו משנזן, ווואו, פשוט וואו. אני חייב לדבר רגע מהמקום האישי, כי אני באמת משתמש בטלפון הזה כבר 2 שבועות, הוא נוח בטירוף. הסוללה, כמו שאמרתי, זה הדגש הכי גדול פה. האחסון, לא חשבתי על זה, 128 ג'יגה, כמה אני צריך את זה, אבל אני צריך את זה. זה פשוט פי 2 ממה שהיה לי בטלפון הקודם. המסך נראה מצוין, אני אשים אותו רגע על בהירות מקסימלית. הוא פשוט עובד מצוין, כל הטאץ' עובד פה מצוין. המהירות פה היא מאוד גבוהה, בין אם זה סרטוני יוטיוב, בין אם זה גלישה, הכל פה רץ כמו שצריך, ואנחנו מדברים פה על טלפון שעולה שליש ממה שעולה טלפון מוביל או פלגשיפ בשוק, וזה משהו שהוא ממש ממש חשוב להבנה. באופן כללי, מבחינת וידאוים, אני יכול להגיד לכם שכן הרצתי פה וידאוים בלי סוף, והם לא גמרו לי את הסוללה כמו שהם גמרו לי את הסוללה בוואן פלוס, גמרו לי את הסוללה בוואן פלוס, אז כבר זה משהו שאני מרגיש שהוא באמת איכשהו הצריכת סוללה פה היא הרבה יותר טובה. אני יודע שזה בא עם עוד כל מיני אפליקציות שלהם, כמו דורה ספיד וכאלו, לא בדיוק הבנתי איך זה עוזר, אבל זה עובד אצלי ברקע, וחוץ מזה אתם מקבלים אותו עם אנדרואיד נקי.
זה אומר שכל האפליקציות שתקבלו פה מגיעות בלי שטויות שיגמרו לכם את הסוללה וישתלטו לכם על הטלפון. אנחנו מדברים פה אנדרואיד בגרסה הכי נקייה שלו, וזה משהו שהוא מדהים לראות מטלפונים סינים, ואני כל פעם מרוצה שאני רואה את זה בטלפון, שלא דוחפים לי זבל בטלפון. אז סך הכל אני מאוד מאוד מרוצה, אני גם שם לכם, כמו שציינתי, לינקים לזה בתיאור של הסרטון, אבל הסיבה שאתם צריכים לקנות את הטלפון הזה, זה נטו בגלל הסוללה שלו. הוא מספיק לכם לחמישה ימים, לארבעה ימים, בלי התנה, ומטלפון שש אינץ' לא ראינו דבר כזה, ובטח שאני אומר לכם את זה, במקום של אחרי שבועיים של שימוש בלתי פוסק בטלפון הזה. הכי גרוע יספיק לכם לשלושה ימים, אבל בטוח יהיה לכם יומיים של עבודה עם הטלפון בלי להתין אותו. מעבר לזה, כמו שציינתי, יש 128 ג'יגה של מקום ומחיר מצוין, שזה שני שיקולים נוספים שיש לכם בבחירה של הטלפון הזה. הטלפון הזה פחות מצטיין במקומות כמו המצלמה, למרות שיש פה מגה פיקסל, עדיין תסתכלו על איכות התמונות, הוואן פלוס שלי מנצח אותו, וגם כמובן טלפונים חדשים יותר מנצחים אותו, אבל הוא כן יאפשר לכם לצלם תמונות בצורה שבה יהיה לכם את התמונה, יהיה לכם, אנשים לא יגידו איכס כמובן על הדבר הזה, אבל אתם לא תקבלו פה משהו עם אפקטים מטורפים. המצלמה פה היא סטנדרטית לחלוטין ופשוטה לחלוטין, וזה משהו שרק יאפשר לכם לצלם איתו בלי לקבל שום אפקט וואו בהיבט הצילום. זה הדבר היחידי שאני באמת חייב להגיד שהוא שלילי, אבל הוא כן אפשר להשתמש בו, ואני כן השתמשתי במצלמה בטלפון הזה, כמו שאתם כבר בטח רואים. אז זהו חברים, אני מקווה שרגע נהניתם מהסקירה הזאת. הטלפון הזה הוא פשוט טלפון מטורף. אם אתם צריכים סוללה, ואני צריך טלפון עם סוללה חזקה, אין יותר טוב כרגע בשוק מהטלפון הזה, נכון לעכשיו. אם יש, ספרו לי על זה בתגובות כדי שאני אזמין גם את הטלפון הזה. אני רוצה להוסיף שהטלפון הזה הגיע עם מגן מסך מובנה. מה שאתם שומעים זה שזה נכון. פשוט היה לי פה כבר את המגן מסך כבר מותקן על המסך. אז שימו לב שברגע שאתם קונים את הטלפון הזה, אתם מושכים בעדינות את מה שנראה כמו פלסטיק ששומר על הטלפון. לא, זה המגן מסך שלכם. ולמעשה, אם אתם מושכים את זה בעדינות, אתם תקבלו כבר את המגן מסך מובנה. אתם לא תצטרכו ללכת לחנות מסוימת כדי לשים על המסך הזה מגן מסך. בנוסף, גם קיבלתי עוד, כמו שאתם רואים, קאבר לטלפון שהוא מאוד מאוד הגנתי. זה קאבר סיליקון לפי איך שזה נראה, אבל הוא גם מגן בפינות והוא ממש ממש טוב. אז בגדול הם חסכו לי את כל הקניות שהייתי צריך לעשות מעבר לכמובן הקנייה של הטלפון. אני לא צריך ללכת לשום חנות בשביל לקנות קאבר, אני לא צריך לחפש קאבר באיביי, אני לא צריך כלום, ויש לי גם את המגן מסך מותקן, ואם זה לא מספיק, קיבלתי מגן מסך אקסטרה נוסף בחינם. אז הנה, אי פעם יקרה לכם משהו למגן מסך שלכם, אתם יכולים גם להחליף אותו, כי קיבלתם שניים, זה ממש ממש עדיף מוורני, וזה משהו רגע שהם נתנו לנו עם הטלפון הזה, וזה ממש ממש אחלה. דבר אחד נוסף זה הנושא של הכרטיסי סים ו-SD קארד. יש לכם אשכרה מקום פה לשני כרטיסי סים, ולמי שיש שני קווי טלפון זה ממש ממש רלוונטי. אם אתם פותחים פה את התא הזה, אתם תוכלו לראות שיש לי פה את הכרטיס סים שלי למעשה, אבל יש פה מקום לעוד אחד, ויש פה גם מקום ל-SD קארד. זה אומר שלמעשה, אם אני צריך עוד אחסון מעבר ל-128 ג'יגה שיש פה, יש לי את האפשרות לעשות גם את זה, וגם יש לי את האפשרות לשים פה שני קווי טלפון, ולקבוע בטלפון איזה כרטיס סים הוא כרגע זה שמבצע את השיחות וכו'. מדהים. אני סך הכל מאוד מרוצה, והטלפון הזה הופך להיות רשמית טלפון העבודה שלי, כי מה שבאמת הכי חשוב לי שם זה הסוללה והאחסון. זה שני דברים שקורים בטלפון הזה בצורה הכי טובה שיש. ה-4G גם עובד פה מצוין, עם מהירות מצוינת, הרבה יותר מהיר משום מה מהוואן פלוס שלי, אין לי מושג למה, אבל סך הכל באמת טלפון פנטסטי, וזה הופך להיות הטלפון העבודה שלי. פרטים מהטלפון הזה בתיאור של הסרטון, אני הייתי צביקה מקופטר דיל. עוד סקירה של טלפון סלולרי, אני שם לכם סקר פה בכפתור ה-i לגבי הסקירות שלנו, כמו כמעט בכל סרטון. תגיבו עליו, זה מאוד חשוב, כי זה משפיע על איך שהערוץ הזה עובד. אתם קובעים, ספרו לי בתגובות אם אהבתם את הסרטון הזה. אני הייתי צביקה, יאללה ביי.